אחר צהריים טוב לכל האמיצים, הנחושים, האנשים האיכותיים. האיכות היא פה. כדי שלא אשכח, כי עם הגיל קורים דברים, מילה טובה לגדעון על ארגון כנס בלתי שגרתי. בלתי שגרתי, כי תמיד אנחנו אומרים, בוא נדון באמת בנושא הליבה, בנושא הרוחב של הארגון שלנו, וזה די אמיץ. יותר קל להגיד, בוא נפנה חלק גדול מהזמן לחברות, יארגנו multiple lecture sessions כאלה של 8 דקות, ויהיו הרבה יותר אנשים, אבל אני חושב שזה עבד, אני חושב שזה חשוב. אני מאוד החכמתי, אז כל הכבוד גדעון. ותודות כרגיל לדורית ולירון עוז שהפיק את הכנס הזה. לפני שאני מעביר את השרביט לגדעון להנחות את הסשן האחרון, כמה תשובות שאני חייב, זה יעניין את כולם, זה בעקבות הסשן האחרון. אחד, לגבי נושא של התחלת התמחות אחודה בתאריך 1 ביולי כמו באמריקה, כל עוד לא, זה לא יתואם עם בתי הספר לרפואה, לדעתי בישראל זה לא יהיה אפשרי. בתי ספר לרפואה גומרים בתאריכים שונים, בחינות גמר שונות, רוב האנשים גומרים בסביבות נובמבר או משהו כזה, והסטאז' והריונות זה לא ארצות הברית. המחשבה שתקן יעמוד רק 10 חודשים ובן אדם יחכה, בישראל היא לא מאוד ריאלית. אני לא אומר שזו מטרה טובה, אני אומר שזו מטרה מסובכת. כנ"ל לנסות לעשות רוורס של מקצועות שנקבעו כמומחיות במועצה המדעית. אלה שינויים, ניסינו לעשות קצת שינויים, לשנות התמחות, זה שינויים ברמה של חקיקה, ועדת החינוך של הכנסת צריכה לאשר את זה, זה לא יאומן איזה מנגנון מסובך. אנחנו כן עושים שינויים, זה בתשובה לפתחיה, הסילבוס של כירורגיה כללית הותקן פעם אחרונה ב-2008, אנחנו עכשיו העברנו שינויים, שהוועד האיגוד ישב עליהם ועשינו שינויים גם במספרים, גם קצת שינוי ברוטציות. הצענו, אני מקווה שזה יתקבל, רוטציה בכירורגיה כללית. כלומר, רוטציה במחלקה אחרת של כירורגיה כללית. ואגב, מישהו גם הציע שהרוטציות יעשו בהפטוביליארי וכו' וכו'. זה בידיים שלנו, זה בידיים של החברות והחוגים. מי שיציע הצעה מסודרת, זה לא קשה להעביר במועצה המדעית, רק צריך לארגן את זה. היחידים שעשו את זה בכירורגיה זה השתלות וטראומה, שתי רוטציות מוכרות במקצוע שלנו. למי שיש טיפול נמרץ מחלקתי, אם לפחות מומחה אחד בטיפול נמרץ, יכול גם, הרוטציה גם יכולה להיות אצלו בטיפול נמרץ שלו. אז אני מאתגר פה את ראשי החברות והחוגים, תארגנו את זה במסגרת המקצוע שלכם, יהיה לכם רוטציונר, כירורג, מובחר שבמובחרים. אז גדעון, בואו נמשיך. טוב, המטרה פה הייתה לאפשר, היו פה בעצם 3 קבוצות דיון, ולאפשר לכולם לשמוע בקצרה מהקבוצות האחרות מה היה רוח הדברים, ואחר כך לנהל איזושהי הצבעה גם כן לא ארוכה, דרך המערכת הזו בסמארטפון. כדי לקבל איזשהו מושג לגבי הגישה שלכם לנושאים שהועלו. אז בחדר הזה היו פתחיה רייסמן וגיא להט, ודנו בנושא של אבני דרך בהתמחות. אני חושב שהייתה פה נוכחות גדולה, והרבה מאוד דעות הושמעו. גיא, אתה רוצה אולי להגיד במילה מה רוח הדברים לדעתך? תבטא את חילוקי הדעות, אולי בקצרה. יש מצב לעשות זה למיקרופון? כן, כן, למיקרופון, גיא. אני חושב שהיה דיון מעניין על ההתמחות. דיברנו קצת על, אני דיברתי על איך צריכה או איך אני חושב שצריכה להיראות תוכנית התמחות אידיאלית, כשהוספנו שאלות לקהל, והקהל בחר להתמקד, דיברנו די הרבה על התמחות אזורית, והאם זה משהו שיכול להצליח או לא יכול להצליח. דיברנו על איכות המתמחים,
האם אנחנו מכשירים את הכירורגים ככירורגים כלליים, או אנחנו מכשירים את הכירורגים ככירורגים שהם, האם הם כירורגים כלליים עצמאיים בסוף התמחות, או שהם כירורגים שהם כירורגים שיודעים בסיס בלבד ויוצאים לפלושיפ, ועוד ועוד. כלומר, היה דיון, אני חושב, שכלל הרבה מאוד נושאים. אם אני מסכם, אז הסוגיות הגדולות זה האם צריך לכוון לכיוון של סטנדרטיזציה, או שזה ראוי להגיד שהמחלקות ייתנו התמחויות בעלות אופי מעט שונה, ואולי במגבלה מסוימת נגדיר אנחנו את הצרכים שכולם חייבים לעמוד בהם, לצורך העניין כרגע, הבחינות, ההתמחות, ואולי עוד מספר דברים שאפשר להגדיר אותם. והדיון היה אם זה צריך להיות סטנדרטי או לא. לגבי התמחות אזורית עלו כל השאלות האלו. אנחנו הכנסנו מספר שאלות שקשורות באבני הדרך בהתמחות למערכת. הצלחתם להכניס את העניינים לסמארטמוד, אז אם כן, אפשר, ירון, להעלות את השאלות של הסשן הראשון. אז נעבור שאלה-שאלה, נאפשר לכם ככה איזה חצי דקה לקרוא את זה ולהחליט. אתם אומרים באותו זמן לקבל את זה בסמארטפון. בכל אחת, תשימו לב, יש ארבע אפשרויות, מי מסכים במידה רבה עד מתנגד נחרצות. אם מישהו לא ברור לו משהו בשאלה, אז תשאלו, אז... קיבלתם אותם בסמארטפון? יש... אוקיי, ואחר כך אתם צריכים לחזור לאיזה מסך ראשי עד שהם יעלו את השאלה הבאה. אפשר לעבור לשאלה הבאה? רק רגע. אתם יכולים לראות את את התשובות תוך כדי... ירון, אתם מחליטים מתי להעביר או שזה אוטומטי? אתה יכול להחליט אם אצלך או שאלה? אפשר להעביר שאלה, חברים? כן. יאללה, שאלה הבאה, ירון. באיזו מידה יש לחייב מתמחים מתחילים לבצע את הבוטקאמפ, את המחנה הכנה במסר כהכנה להתמחות? חלק מכם שמעתם על זה בהרצאה בכינוס של האמריקן קולג', של הסניף של האמריקן קולג', חלק מכירים את זה. תשנה למה שאתה רוצה, תענה. בסדר? ענו? אוקיי, שאלה הבאה, ירון. באיזו מידה יש לחייב רוטציה בטיפול נמרץ כירורגי בשנה הראשונה להתמחות? אוקיי. הלאה. באיזו מידה לדעתך יש לבצע בחינה פנימית של האיגוד בסוף שנה ראשונה לגבי הידע הבסיסי בטיפול בחולה מורכב? כוונה למשהו שמקביל לשלב הראשון של שלב א', גם מי שבעד בחינה שנתית כמו שהוא עלה פה על ידי פרופסור קלוגר יכול להתייחס לזה באותו אופן. זה שונה בהחלט. אבל מי שמסכים גם בא לחבר את הבחינה. ולהיבחן, זה גדול. רגע, וזה כולל ארבעה שבועות חופשה לפני? בים המלח. הנה, קרופי אחד. שאלה הבאה. באיזה מידה יש להפוך את קורס ה-FLS לקורס חובה, כולל הבחינה?
אוקיי, שאלה הבאה. באיזה מידה יש להוסיף לבחינת הגמר, לשלב ב', הכוונה, מרכיב של סימולציה, דימום מסיבי, טיפול בטראומה, זאת אומרת, לשלוח את המתמחים למסר, לעבור איזשהו סנריו כזה ולתת להם הערכה על זה. יש שם איזה נחרצו מתנגדת אחת, בטח אותו דבר. אוקיי, שאלה הבאה. באיזו מידה לדעתך יש להוסיף לבחינת הגמר של ההתמחות מרכיב של ביצוע ניתוחים בחדר ניתוח עם בוחן חיצוני? מישהו ממחלקה אחרת בא, ייקח את המתמחה לחדר ניתוח לעשות איזה שלושה ניתוחים בסיסיים. אוקיי. באיזה מידה יש לאפשר בחירת כיוון עבודה לאחר ההתמחות, כבר בשנתיים האחרונות להתמחות, מה שפחות או יותר הוזכר במודל של הארבע שנים והשנתיים האחרונות? אוקיי, אני חושב שבנושא הזה זה הכל. תעביר שיקופית. כן, אז הנושא השני היה שינויים וחידושים טכנולוגיים. דוקטור סולד ופרופסור קופלמן, תמצאת את זה, זה די קצר. היה לנו דיון בעיקר על אולטרסאונד, פלקסיבל אנדוסקופי ורובוטיקה. לגבי אולטרסאונד היה די הסכמה גורפת שצריך להכניס את זה ככלי שיש בו שימוש יומיומי במחלקות הכירורגיות וממש לעודד וללמד אנשים להשתמש בו, גם מכיוון שהערך המוסף שלו הוא משמעותי היום, הכלים הם פורטבל, וגם בגלל שהנזק שיכול להיגרם הוא בעצם אפסי, וזה דבר שאנשים... סליחה? למה? אז היה באמת דיבור על זה שאפשר להשתמש בזה, הדברים השכיחים, ללמד אנשים למיומנויות בסיסיות, זאת אומרת, להסתכל על כיס מראה בחדר מיון, להסתכל עם כיס השתן מלא או ריק, אבחנתי, ככלי אבחנתי, כחלק מהבדיקה הגופנית. סליחה? לא, גם, ודובר על וינוס אקסס כאפשרות לפחות לזהות סנטרליין בטוח, אולי גם וריד פריפרי, צוין. פאסט, ברור, זה כבר חלק מהריקוויירמנטס, אבל הנקודה החשובה היא, מכיוון שהכלים היום הם ניידים, והנזק שיכול להיגרם מזה הוא אפסי, וזה דבר שאפילו מתמחה אחד יכול ללמד את המתמחה השני, אז הרעיון הוא זה להעביר קורס בסיסי של שימוש ברקמות רכות ובאזורים ספציפיים שהם בעלי עניין לנו, ולתת לאנשים לעבוד עם זה ולאט לאט ללמוד תוך כדי עבודה לאיזה כיוונים כדאי ללכת. אנחנו מאמינים שחלק מהאנשים יפתחו באיזה סוג של מיומנות על וידעו לעשות כל מיני דברים פנטסטיים, אבל זה לא מה שאנחנו צריכים כמשהו בסיסי. לגבי כירורגיה, לגבי פלקסיבל אנדוסקופי, הכיוון היה שצריך לאפשר את זה כמשהו, כתחום שאנשים רוצים ללמוד אותו, מכיוון שהשימוש בוודאי לא ככלי, נגיד, בחדר המיון, לתורן ודברים כאלה, לפחות לא בהתחלה, שהמוטיבציה של זה הייתה אחת משתיים, היו שתי מוטיבציות, אחת זה באמת לעשות ריקליימינג של הפלטפורמה הזאת, מכיוון שאנחנו מעריכים שהולכים לקרות בתחום הזה כל מיני דברים שישפיעו מאוד על העבודה שלנו, ואנחנו רוצים ללמד את זה כמיומנות בסיסית כדי שאנשים יוכלו לשלוט בזה ולהרגיש בזה נוח, וכשזה יתפתח זה יהיה בידיים שלנו שוב. ודבר שני, למצבים שמתאימים יותר לתת התמחויות, כמו למשל שאנשים שעושים כירורגיה בריאטרית יוכלו להסתכל על ההשקה שהם עשו או על קו הסיכות שהם עשו ויסתכלו שהוא לא מדמם, או מי שעושה הלר מיוטומי או פונדופליקציה יוכל להסתכל על זה, או מי שעושה כריתת קיבה לגידול, והגידול לא יהיה מאוד גדול או בלקי, יוכל במהלך, בתוך חדר ניתוח להסתכל ולראות שהשוליים שהוא בחר בהם באמת מתאימים, ודברים שהם יותר בקטע האבחנתי, או בקולורקטל שנכנסים לסיגמואידוסטומיה, סיגמואידקטומיה ולא מוצאים את הגידול, אז שלא יצטרכו ללכת לקרוא למישהו, אלא שאנחנו פשוט הכלי ישכב בחדר ניתוח ונוכל לקחת ולהכניס אותו ולהסתכל.
שוב, יש פה מקום בוודאי לאנשים שיתמחו יותר ויכנסו לפעולות יותר מורכבות, אבל אנחנו רואים בזה איזשהו כיוון שהוא לא צריך להיות, לא צריך להיות חלק, זה התנגדות מה שאתם עושים פה? שהוא לא צריך להיות חלק מתוכנית ההתמחות, אלא רק חשיפה לפלטפורמה הטכנולוגית בפעולות יחסית יותר פשוטות. ולכן צריך לבנות איזושהי דרך שכאילו פוליטית יכולה להיות אחת משתיים, או להגיע לאיזושהי הסכמה של רוטציות בגסטרו, שאנחנו חושבים שזה יותר קשה. מה שנראה לי יותר, גם לכל האנשים שדיברו, מה שנראה יותר אפליקטיבי, קצת יותר מסובך להתחלה, זה איכשהו לשלוח אנשים ללמוד את זה ולהכניס אותם למחלקות לעבודה השוטפת, ושהם ילמדו בתוך המחלקה הכירורגית, שזה לא ידרוש הוצאה של בן אדם לאיזה קורס או לאיזה משהו, אלא לשלוח אנשים להכשרה, להעביר, להחזיר אותם למחלקה הכירורגית ולהכניס את זה לתוך הפעילות השוטפת של המחלקה הכירורגית. גם מבחינת ניהול כוח אדם זה יאפשר הרבה יותר גמישות לעשות את זה. והדבר האחרון שהיה זה לגבי כירורגיה רובוטית, אז בתנאים של היום אנחנו לא חושבים שזה מוצדק לשלוח מישהו לרוטציה בכירורגיה רובוטית, בוודאי לא במידה של החדירה שזה לכירורגיה כללית, אבל אנחנו חושבים שזה הגיוני כן לתת לאנשים איזושהי חשיפה במסגרת של קורס קצר של מספר ימים, לעבוד על סימולטור, יש חברות שמייצרות היום סימולטורים זולים של כירורגיה רובוטית, וללכת לראות באיזה מרכז גדול יומיים שלושה איזה ניתוחים עושים, מה הבעייתיות של זה, איזה פתרונות זה נותן, איפה זה יכול להיכנס, בשביל שאנשים יחליטו לפחות אם זה מעניין אותם ללמוד את זה או לא. אוקיי, תודה רבה. בוא נשאל כמה שאלות גם פה בנושא הזה. אפשר להעלות את השאלה הראשונה, באיזו מידה יש ללמד אולטרסאונד ככלי עבודה הכרחי בהתמחות בכירורגיה? אנחנו לא מחליטים כרגע באיזה אופן ללמד. אוקיי, כולם ענו? שאלה הבאה. באיזו מידה יש ללמד אנדוסקופיות אבחנתיות כחלק מההתמחות בכירורגיה? שאלה הבאה. באיזו מידה לדעתך על כירורגים קולורקטליים לבצע קולונוסקופיות במטופליהם? אני מדבר על הערכה טרום ניתוחית, אינטרה ניתוחית ו... זו השאלה שקיבלנו נוסף. לא? אז קפצתם אולי? סליחה, כן, שאלה קודמת. יש ללמד אנדוסקופיות התערבותיות, לא הבחנתיות, התערבותיות כחלק מהתמחות בכירורגיה. אוקיי, שאלה הבאה. על כירורגים קולורקטליים לבצע קולונוסקופיות במטופליהם. שאלה הבאה. על כירורגים upper GI לבצע גסטרו במטופליהם. מי שמנתח מהצד השני. שאלה הבאה. באיזו מידה יש לחייב רוטציה בגסטרו כחלק מההתמחות בכירורגיה? רוטציה? מה אכפת להם? כן, שאלה הבאה. האם רוטציה של זמן מוגדר? כן, רוטציה הכוונה לרוטציה. לא, שלושה חודשים, כמו... למה צריך זמן מוגדר?
לא, ברור, אבל כמו שאתה שולח את המתמחים שלך לרוטציה במקום מסוים, האם אתה חושב שגסטרו הוא אתר שהוא ממלא רוטציה ב... אני לא מחפש. יאללה, הגענו לרדיולוגיה. אני חושב שהיה שם... עכשיו זה השאלה לגבי רדיולוגיה. רגע, ראיתם? אותו דבר, בהקשר של אולטרסאונד או בכל הקשר אחר. שאלה הבאה. באיזו מידה יש לחשוף כל מתמחה בכירורגיה לטכניקת ניתוח רובוטית? הבנה, לא הגדרנו את זה כרוטציה או משהו, אבל שתהיה חשיפה הכרחית. אוקיי, אני חושב שזה מסכם את הסשיה הזאת. יש עוד את השלישי רק. אני עושה הפסקה דידקטית של דקה, כי הנושא הזה של התמחות שהקדשנו לו הרבה זמן, השאלה אם אנחנו נהיה מעוניינים להקים פורום שמתעסק בזה. דוקטור בני גייזר, מתמחה, רוצה ליזום הקמה של חוג לחינוך כירורגי. בני, תגיד שתי מילים, גש למיקרופון. בני מתמחה שבשלבי סיום, כבר אחרי שלב ב', ומראה עניין. אחר צהריים טוב. אפשר? כן. אני אעשה את זה מאוד קצר. אני חושב שפרופסור גוטמן אמר בתחילת דבריו שפעם בכמה שנים מתאפשר להתעסק בסוגיית ליבה, הרון ליצור איזשהו גוף שמאגד את האנשים בעלי העניין והרצון להתעסק עם זה, שיתעסקו עם זה כל הזמן, וימצאו מנגנונים איך למסד ולשפר את הנושא של חינוך כירורגי בישראל. צריך להיות משהו שכבר חובר איזשהו מסמך חזון בסיסי, שכמובן נתון לשינויים של אנשים שיהיו מעוניינים להתעסק עם זה. ואני אשמח שמי שמעוניין גם יפיץ את המילה לאנשים שכבר לא נמצאים פה ואולי מעוניינים ורוצים, וגם יפנה אליי כדי שנתחיל להקים דבר כזה. תודה. יורם, רצית על זה להגיד משהו? כלומר, אנחנו לא מתקדמים, אנחנו נשארים אותו דבר. מתקדמים, הכל עדיין פחות, אבל אני חושב שבאמת יהיה זמן ליצור איזה פורום שיוביל את המהלכים האלה קדימה, לא בדרמה ולא בצלצולים, אבל בהחלט בנחישות. היה עוד סשן אחד, גיא לין וג'יקרסקי. גיא? תדריך, תחקיר ומשובים. טוב, בסשן שלנו היו אנשים מחיל האוויר שאני הזמנתי אותם, שהציגו מודלים בחיל האוויר, ופרופסור פיקרסקי יחד עם הצוות שלו את המודל של תדריך תחקיר שהם עושים אצלם במחלקה. זה התחיל בוויכוח סוער אם בכלל מודל חיל האוויר הוא רלוונטי לכירורגיה, אם זה בכלל דומה, היו חילוקי דעות. זה המשיך עם חילוקי דעות גם בנושא תדריך ותחקיר, היו הרבה דעות שבמחלקה עמוסה, בלוז העמוס של המחלקות אין לזה הרבה זמן, אחרים אמרו שזה לא לוקח הרבה זמן, גם סביב זה היו חילוקי דעות. אני אמרתי שעד שהמנקה מגיעה לחדר לנקות לפני ניתוח הבא אפשר לעשות 10 תחקירים, אבל בסדר, כל אחד ואיך שהוא מרגיש במוסד שלו. בסופו של דבר הגענו לזה שמסקנה שכן, תדריך ותחקיר זה משהו שצריך להיכנס לתרבות, לאו דווקא לכל ניתוח. יכול להיות שלניתוחים ספציפיים, לאירועים ספציפיים או באופן מרוכז. מבחינת משובים לא הספקנו כל כך לדון, אני חושב שהדעה הכללית הייתה עוד פעם במחלקה של פרופסור פיקרסקי עושים את זה באופן קבוע, ההרגשה הכללית הייתה שזה דבר בהחלט שיכול לתרום להדרכה. אוקיי, נעבור לשאלות בנושא הזה. באיזה מידה יש לבצע כל בוקר תדריך מחלקתי ותחקיר של הלילה שחלף? שאלה הבאה.
באיזו מידה יש לבצע תדריך אישי עם המתמחה לפני ביצוע ניתוח על ידו. כן, שאלה הבאה. יש לבצע תחקיר מסודר לגבי הניתוח שביצע המתמחה, לאחר הניתוח. הלאה. יש לתת לכל מתמחה משוב מסודר תקופתי, אחת ל-X חודשים, לגבי תפקודו. הלאה. יש לבקש מהמתמחים משוב תקופתי לגבי תפקוד הבכירים. צריך לבנות שאלון, אבל בכל ההיבטים. באיזה מידה הם מלמדים אותך, באיזה מידה הם מתייחסים... כן, בהתייחסות לתפקיד שלהם כמדריכים הכירורגיים. השאלה הבאה, יש להקליט ניתוחים לצורך תחקור ומשוב למתמחים. הלאה. יש להקליט ניתוחים לצורך תחקור גם של הבכירים. דעתי זו השאלה האחרונה, נכון? אוקיי. אוקיי, תודה לכל מי שהשיב. אני חושב שאפשר להגיד כמה מילות סיכום, לא? אני חושב שהיה מעניין מאוד, ועלו פה כמה נושאים ראויים והצעות לשינויים ותמורות שחלות על המקצוע הזה בלי שכולם עושים אדפטציה והתאמה לקצב השינויים. הנושאים בחינוך היו מאוד מעניינים. אני השתתפתי בסשן על החינוך, הוא היה מרתק. כמו כל החברה שלנו, יש נטייה להלקאה עצמית. כי במדינת ישראל גדלים מתמחים מצוינים, שאחר כך ממלאים את שדרת הבכירים והמנהלים ומנהלי היחידות, והם פלוס מבוקשים ומאוד מוערכים במרכזים רפואיים בעולם, ושגם יש לנו במה להשתפר, ולא בטוח שצריכה להיות סטנדרטיזציה בחינוך, אלא צריך להגיע כל אחד בדרכו לבוגר שהוא לפחות עצמאי בשלד הבסיסי של הכירורגיה הכללית. בלי שום כוונה שהוא יישאר כזה וזה יחסום את דרכו להיות פלו מוצלח בעתיד. לדעתי האישית ההתמחות צריכה להתמקד בלבנות כזה מוצר מוגמר של חירוק בשל, ואולי אפילו עוד שנה, שנתיים של סניוריטי כחירוק כללי בשל לפני ההתמקצעות. אני חושב שזה פרק זמן קריטי בבנייה של חירוג, גם אם הוא יהיה מקצוען בתחום צער מוביל. הבסיס הזה הוא חשוב ביותר, חשוב ביותר. זו דעתי האישית, אני לא יודע אם היא
תקפה לגבי כולם, אבל גם הניסיון שלנו בגידול מודלים כאלה הוא מוצלח. אני חושב שהיה נושא שלא נגענו פה, בנושא של ההתמקצעות בכל התחומים, שמאוד מאיימת בפרקציונציה, בשבירה של המסגרת הכירורגית, בדמיון למה שמתחולל עם רפואה פנימית, שהפכה לפח זבל וכל מה שהתפתח ממנה כהתמחויות משניות הפכו להתמחויות על, והמקצוע נשאר ברמה מאוד בעייתית. אסור שזה יקרה לכירורגיה. ואני חושב שהתפקיד שלנו מצד אחד לעודד כן התמקצעות, אבל גם לשמור על המסגרת הכללית של המחלקה הכירורגית, וזה לא משנה כמה התמחויות יש בה, ושהקור של המחלקה ושל הטיפול הכללי והמחויבות של כל הבכירים והמתמחים למסגרת הזו הוא חשוב לא פחות מההתמקצעות. תודה רבה לכולם. הכנס הבא שלנו, אתם יודעים, שנה אחת יש לנו כנס קטן, נקרא לזה כמו היום, ושנה לאחר מכן כנס גדול של מספר ימים. הכנס הבא בעוד שנה בכפר בלום, יושב ראש הכנס יהיה פרופסור קלאוזנר, יהיה כנס מצוין, אתם תקבלו save the date ממש בקרוב, יש כבר תאריך. אין על דורית הזאת. ונא לרשום. ונתראה כולנו, נתראה עוד קודם, אבל בשנה הבאה בכפר בלום הבנויה, להתראות. נסיעה טובה הביתה.